טוב, קיצר שלום כולם. אז פעם קודמת נדפק לי התוכנת צילום. זה קיצר MTA סן אנדריאס. ב-MTA בשרת סייס RPG. שיפו לגים, חכו, לא יהיה לגים, שנייה. סטארט ניו לייף, פה לא יהיו לי לגים, אל תדאגו, תכף לא יהיה. שאמרתי לכם, הנה, אין לי לגים. לוס סנטוס, אני אהיה סיביליאן, גם מה זה? טראקר. זה? טוב. ככה, טראקר זה מי שעובד במכוניות האלה, והוא בעצם מעביר דברים שלפעמים הם הבנתי למה יש לי לגים. רגע, אני אצא במכונית. למה זה לא עושה את זה? נו, למה זה לא עושה את זה?